גדוד, שר, אני רוצה לרקוד. גדוד שר, ברביעי לשי, פעולת פתיחת שנה. אתם מוכנים? אין לנו זמן, שחור הכחול, פעולת פתיחה מתקרבת. כולם מחכים, כולם מתרגשים, ניפגש עוד מעט בשבט. תביא עניקה, כתומה ירוקה, כפר כבר את הח"כים. כל הכבוד ויש פה כבוד, אתכם רוצים לפגוש. בפעולת פתיחת שנה נמאס כבר לחכות. ברביעי לשי נראה אותך יבוא. משבט דיזינגוף ועד לצהלה, כל השבטים כבר יודעים, שר מהצבא. ניפגש בוצר, אתם מוכנים? תקחו הלוואה, תקנו עניבה, אין אחד שלא מגיע. זין פסה, אז אל תנסה, תיזהר לא להגיע. יש חטא אחד וגדוד אחד, אז יאללה יא חמודי, תתעורר שלא תאחר לפעולת פתיחה. פעולת פתיחת שנה נמאס כבר לחכות. ברביעי לשי נראה אותך יחוק. משבט דיזינגוף ועד לצהלה,